ערב טוב, שוב חיים שכאלה. ובכן, אורח תוכניתנו הערב אולי שנוי במחלוקת אצל המבקרים, מבקרי התיאטרון, אבל לא אצל אלפי מעריציו בארץ ובעולם, אלפי והייתי אומר מיליוני. ספריו שנכתבו עברית תורגמו ליותר מכ-30 שפות, מאנגלית, גרמנית, תו ברייל, רוסית, פולנית, יפנית, קוריאנית וכל שביניהן. מחזותיו וסרטיו שעשו הולדתם בישראל הוצגו על בימות ועל מסכי הטלוויזיה בכל רחבי תבל. ואני מתכוון לבעל אחת גדיה, העולה היורד לחיינו, אביהם מולידם של סלח שבתי, ארבינקה והשוטר אזולאי, האיש שעל אף הביקורות, שמו הולך לפניו, עורך תוכניתנו, הצורף, הסופר, המחזאי והבימאי, פרנץ הופמן, ששינה את שמו לפרנץ הונט, קיש הונט, קישוני, או בשמו המוכר כל כך היום, אפרים קישון. כאן באולפן יושבים רבים ידידיו וחבריו ששותפים איתו, ליוו אותו בדרך העשייה הארוכה. יושבת אחותו של אפרים קישון, אגי קרוצ'וני, כן? או, סוף סוף יצא לי. רעייתו הראשונה של אפרים קישון, חווה, כפי שהיא מכונה ברשימותיו, אשתי אלוהי חווה. בנו רפי קישון, היום רופא וטרינר בתל אביב. הבת רננה, המכונה ננה, סטודנטית בבצלל. אמיר, הבן אמיר, הלומד מחשבים בארצות הברית, והגיע רק אתמול מניו יורק לתוכנית. הרעיה, שרה, המכונה ברשימותיו, האישה הקטנה. כמו כן יושבים החברים והידידים שליוו ומלווים את אפרים קישון מימי ילדותו בהונגריה דרך עלייתו ארצה, קליטתו בקיבוץ כפר החורש ותחילת כתיבתו העיתונאית, וכן אנשים הקשורים בעשייתו העיתונאית, הקולנועית והספרותית. לא אחת אנשי צוות התוכנית נשאלים, האם באמת האיש מופתע, האם האיש יודע מהתוכנית? כאשר זה קורה, כאשר הוא יודע, אנחנו בפירוש אומרים זאת. ובכן, לאפרים קישון הודענו על דבר היותו אורח התוכנית, אך לא שיתפנו אותו בעשייה, הוא אינו יודע גם מה ההפתעות הצפויות לו בערב זה. גם אם בשעה זו של הקלטת התוכנית מוצגות הצגותיו על כ-20 מבימות העולם, הרי כאן על בימת חיים שכאלה יעלו ויבואו שחקני המחזמר העכשווי שלו כאן בישראל, המחזמר סלח שבתי, הם כבר עולים כאן אלינו, ואנחנו נזמין בכל רגע את אורח התוכנית חיים שכאלה אפרים קישון, אני כבר אגש לקבל אותו. שמעתי את השיר, אבל אף פעם לא. איך היה אתמול? כאן? כאן, כאן, אפרים. אתם תעמדו כאן כל הזמן. כל הזמן. רגע, אפרים, אתה מביים את התוכנית? יש לנו דן בירון במאי. ותיזהר. אתה מאחורי. כן, זה בסדר. אפרים קישון, בפירוש הודענו לקהל שזאת לא הפתעה, אבל בכל אופן לאורך הערב הכנו לך כמה הפתעות. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה פשוט לשאול, אתה זכית לכבוד רב וגדול בעולם, לכיבודים גדולים, לתקסים גדולים.
ומה זה לעומת הטקס הקטן שלנו בחיים שכאלה. בכל אופן, משהו על ההבדל בין הצלחות בחוץ לארץ להצלחה קטנה בארץ. מה ההבדל? זה איך אתה יכול להשוות בכלל, כן? בחוץ לארץ זה משהו סינתטי, משהו מבוים. כן, אף פעם לא הגבילו את פניי עם אחי הרב, כן? כאן זה נוגע ללב, וכאן שם זה נוגע למוח. אבל זכית למעמדים כמו אוסקר, כמעט נומיניישן לאוסקר, מועמדות לא, לאוסקר. לא, כמעט, הייתי באמת. מועמדות לא. לאוסקר. קיבלת את גלובוס הזהב, היית בתקסים גדולים ולקבל ביקורת טובה בארץ, או... תראה, כדי שנגמור את הנושא, אף פעם לא הייתי מרוגש כמו היום. אוקיי? Okay. אם אתה... חיים, אם אתה באמת מתרגש, ולמדנו שנושא הבריאות הוא נושא רגיש אצלך, אז הבאתי לך פה ערכת תרופות לכל הערב, תוכל להשתמש בהם. אתה חושב שזו בדיחה, כן, אני מאוד סקרן משהו. אתה מכיר את הכדורים השונים. זה במינונים שונים, אפרים. כמה לקחת היום? ובכן, אחד הדברים, אפרים, שמצאנו בקיר ביתך, היא פינת אי הגעגועים ארצה. תלויות עליה ביקורות שונות שלא החמיאו לך לאורך השנים, ואתה תולה אותם במקום מרכזי. בכל אופן, מה עושה לך אחרי שכן להתגעגע אלינו? תראה, יש כמה גורמים. אחד, שאני ישראלי. זה שאני ישראלי זה דבר שאני לא מחליט על זה. נגיד אני מחר, אני מחליט שאני לא ישראלי, אני הונגרי או שוויצרי או מה שאתה רוצה. זה לא יכול ללכת. זה דבר אחד, עובדה. שנית, משפחתי כאן, ביתי כאן. שלישית, רק כאן אני מרגיש בבית. אתה אמרת כבוד, פרסום, צ'קים, בסלר, הכל. אבל בבית רק אני מרגיש כשאני יורד בלוד, ואני לא מוצא את המזוודה שלי. אני כל כך מאושר. סוף סוף אני הגעתי הביתה. כן, ובדברים שבחוץ לארץ מרגיזים אותי, כן? ששטוקס אומר שהוא יבוא ולא בא, כן? זה דבר טבעי לחלוטין, כן? אני לא אומר את זה כדי להחמיא לארצנו, כי כולנו ככה, כן? אנחנו נוסעים לחוץ לארץ ומרגישים יוצאים מן הכלל שם, אבל אחר כך מספיק. ועל אף שבביקורות אפרים קישון נאמר שהקהל כביכול עוזב את הצגתך האחרונה, סלח שבתי, מסתבר שאותו קהל עצמו רודף אחרי הכרטיסים בקופה, וההצגה כבר הגיעה לכמעט 400 פעם, ואני מתכוון כמובן לדמותו של סלח שבתי שהפכה לחלק מן הפולקלור שלנו. שחקני המחזמר, כפי שאתה רואה, נמצאים איתנו כאן. ליד הפסנתר נמצאת נורית הירש, שהיא חיברה את המנגינות למחזמר לפי מילים של חיים חפר. זאביק רווח, סלח, בבקשה. מה אני עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מכל הצדדים אני שומע, סלח פה זה ארץ ישראל, פה זה ארץ ישראל, יא סלח, פה היה דוד המלך חי, פה אתה תחיה גם כן אינשאללה, בארץ ציון כדבר אדוני. אך יא רבי יא רב, אך יא בני אמן, קישון פה זה ארץ, ארץ ישראל. אך יא רבי יא רב, אך יא בני אמן, איפה איפה אותי באונייה, לקחו אותי, לקחו אותי לכאן,
נתנו מיטה ופתיליה, צמיחה קרועה וגם שולחן. לקחו אותי חבובתי, נתנו לי בית שכולו מפח. לקחו אותי, מתי גם אני אקח? אך יום ירדה, ראינו פעם משיח, איך שמענו את כל השופר, איך אמרנו אלוהים משגיח, לא יהיה חסר פה שום דבר. במקום המשיח אני באתי, ועכשיו אין מי שיעזור. אין משיח, רק סלח שבאתי, את הגב נותן כמו חמור. תודה רבה. השארנו אותך כאן, זאביק רווח, כי על אף הבדלי הגילים בינך לבין אפרים קישון, נדמה לי שנפגשתם באותו מקום ללא שהכרתם אחד את השני. אני לא זוכר את אפרים מאז. אני זוכר ילד ג'ינג'י, אבל אני לא בטוח שזה הוא. על מה אתה מדבר? אני מדבר על זה שהגעתי לשער עלייה, זה היה ביום חורף. משפחה שלי, אני הבכור, אמא שלי הייתה בחודש התשיעי. כרגיל. כרגיל. והיינו חמישה ילדים אז, כשהגענו ארצה, ושיקנו אותנו באוהל, היה בוץ נוראי, ועברנו לצריף. אבל האמת היא שבאותה תקופה אנחנו היינו ביחד בשער עלייה. אבל חושבים שזה מין תעמולה כזו, טריק, פרסומת. באמת היינו בדיוק באותה תקופה, כמה מטרים מרוחקים, אבל הוא היה בן 12 ואני 26, כן. אפרים הגיע מהונגריה, זאביק ממרוקו. אפרים, איך זה קרה שדווקא אתה הייתה ההונגרי מביא את הטיפוסים של מרוקו? האם פגשת אותם באמת? זה התחיל בשער העלייה. אתה לא סיפרת שאני ניגשתי אליך, אמרתי, היי ילד, בעוד 40 שנה אנחנו עוד נפגש. בתיאטרון הלאומי אנחנו נציג את העניין הזה. זאביק רווח, עלאת המחזמר, עוררה הפגנות, דווקא מצד חברים שלך, בני עדות המזרח בארץ. על ההפגנות ועל השאילתה שהציגו, כשאנחנו גזעניים, כן? קדחת. חל איזה שינוי אצל אפרים תוך העבודה על המחזה, מאותה מוטיבציה שאתה הבאת מהבית, מאותה מסורת? אני חושב שהוא התאהב במשפחה שלי, בסיפורים של המשפחה שלי הוא התאהב. כי אפרים... בזמן ששהה במעברה, הייתה לו את העין הנהדרת הזאת להסתכל מהצד ולכתוב את הטיפוסים הצבעוניים האלה. אני חושב שבסיפור של המסורת, אני הבאתי מסורת של אבא שלי והסבא שלי, באנו מתוך, זאת אומרת, הגנים של המשפחה שלנו צעקו כל שנה וכל יום לשנה הבאה בירושלים. ומתוך הנקודה הזאת התחלנו לעבוד על סלח שבתי. וזה הסלח שבתי החדש שקיים במחזה עכשיו. מה זה עשה לאפרים? התחיל להגיד... אני חושב שהוא התחיל לנשק מזוזה ולהגיד בעזרת השם. אפרים, אני תפסתי אותך. גם נשק מזוזה. נכון, מתוך סולידריות. ישנם אנשים אשר על אף שעברו שנים והם בגרו בינתיים,
לא עזבו את משפחת סלח שבתי. וכזאת תהיה אורחת הבאה שלנו, אפרים קישון, ואני מתכוון לגאולה נוני. גאולה נוני. גאולה, את נושמת, רק עכשיו היית בתור האימא, עכשיו את חזרה גאולה נוני. נכון. הפנייה של אפרים אלייך להופיע במחזמר סלח שבתי, לא היית בארץ. כן, הוא התקשר אליי לוינה, ואמר לי, מידלה, מה דעת לשחק את, את האימא של עצמך? זה לקח לי בדיוק דקה. את מדברת מוזר כל כך. אגב, מותר לי כאן לציין משהו, אני כבר התרגלתי לזה שלאן שאני לא אלך, אנשים נעשים הונגרים. כל אחד, מה, תהיה לדבר ככה, אבל לאן שאני... טוב, אז אני מתחילה, אני מחוק, אני מתחילה. אני איש היחיד המדבר נורמלית. צלצל הטלפון אצלי בבית, ומישהו במבטא הונגרי שאל אותי, אם אני... הונגרי, קל. קל, מאוד קל. זאת אומרת, הצלחתי להבין אותו, זאת אומרת, זה מספיק קל. ושאל אותי אם אני מוכנה לשחק את האימא של עצמי בסלח שבתי. ואני מיד אמרתי כן, זאת אומרת, בעצם הוא לא רק סלח שבתי, זאת אומרת, הוא עובד סוכנות, הוא פשוט הביא אותי לארץ. כי בתוכנית היה כבר לבוא, אבל את תאריך בואי קבע אפרים קישון. כן, עלייה. כן, עבדתי עם אפרים קישון על המחזה. וגם על הסרט. וגם על הסרט, כן. זאת אומרת, מצוות ההצגה הזו, אני חושבת שאני היחידה שהייתה גם בסרט. בסרט שיחקת את ביתך, כמובן. את חבובה. יש דברים שהם על יד העבודה. כל מיני מחשבות של איש, אמונות שלו תוך העבודה, גאולה. אז ככה, אני רוצה לספר סיפור קצר ברשותך. לפרמיירה של סלח שבתי בירושלים, הסרט, נסענו, אפרים נהג, אני ישבתי לידו, חיים טופול ישב מאחור, ואנחנו מדברים ומשוחחים, זה כן יצליח, לא יצליח, אמונות תפלות, סולם, חתול שחור, והגענו לשום ואמרנו, יש כאלה ש... וצוחקים, יש כאלה שיש להם שום בכיס, שאולי זה יעזור ויצליח. ואפרים לבוש במיטבו עם חליפה יפה מאוד ועניבה, והוא אומר, אני השתגעתי לצאת מהבית בלי שום? אז חיים ואני כמובן התגלגלנו מצחוק, מפני שהבדיחות של אפרים וזה. מה זאת אומרת? הוא שולף מכיסו שום. אפרים, יש לך שום עכשיו? גם עכשיו פה. פרצינו. ואני דאגתי לך, חשבתי שלא יהיה לך, אז הבאתי לך שום. תודה רבה. אז הערב יצליח, זה כבר בטוח. אני יכול, אני לא אוסיף משהו. כולנו היינו מאוהבים בה. מי פחות, מי יותר. אני יותר. אבל גם טופול. אם כבר עוסקים בשתי הדמויות האלה ששיחקת אותן במחזה ובסרט, ננסה לרגע לעשות שילוב בין גאולה נוני, הבת חבובה, השרה את השיר בסרט עם המאהב הצעיר זיגי, אותו שיחק בסרט אריק איינשטיין, לבין גאולה של היום עם המאהב הצעיר במחזה המוזיקלי זיגי, אותו משחק ושר ראובן לוי. והשיר, כמו אז, כן אתה, לי ולך, ראשית מתוך הסרט. לי ולך, לי ולך, לי ולך, כבר שנינו... כבר מאוחר, אני מוכרחה לחזור הביתה. שסור לטייל קצת. אצלנו זה ככה. אצלך בקיבוץ לא שואלים איפה אתה. מה פתאום? אולי אני אבקש רשות מהמזכירות לחזר אחרייך. אתה מחזר שלי? בטח. רק רגע. בים הרוגע השמש עוקע ולי מתגעגע לי ולך, לי ולך לי ולך כעוד מתלקח עונה הירח למי הוא זורח לי ולך, לי ולך, לי ולך כאן שנינו לבד עושים יד ביד בשביל שנועד לי ולך
לי ולך, לי ולך. בגן שיח ורד, במי הוא סוגר את עלי הכותרת. לי ולך, לי ולך, לי ולך. ורוח של ערב הומה בצמרת, למי היא מזמרת? לי ולך, לי ולך, לי ולך. כאן שנינו לבד, עושים יד ביד בשביל שנועד. לי ולך, לי ולך, לי ולך. כאן שנינו לבד, בוסים יד ביד, בשביל שנועד. לי ולך, לי ולך, לי תודה רבה לעזר רבע. אנחנו פשוט ללכת להצגה. לכן תודה לאוזי אסנר שישב ליד הפסנתר והיה אחראי על העיבודים בכל הערב הזה. אחראי על העיבודים. לכן אפרים קישון, לכל אומן יוצר יש רגעי שיא בקריירה שלו. כשהוא אפילו מועמד לקבל פרס גדול, גם אם הוא לא קיבל אותו, עצם המועמדות היא רגע של שיא. אני הייתי פעמיים מועמד לאוסקר. ופעמיים שמעתי, פעם טנסי ויליאמס ופעם, אני חושב, אלי מגרוע או מי, קוראים And the winner is, ואז האדם קהה, כן, ואז זה שם אחר. אבל שמעתי פעמיים את השם שלי בגולדן גלוב. מה לומר לכם, זה אדם אז כבר לא נורמלי מן המתח ומן ההמונים בחוץ, מהרפלקטורים, מן ה... הרי אתם מבינים. וכשאדם שומע את השם שלו, אז בערך אומר, זה לא ייתכן, כן? וקם, הולך אז לראות שאני לא יודע שם היצ'קוק כמו חיה לי כף. זה אדם אומר, מה, אני חולם או דבר כזה? הרי אני ילד קטן, אני לא יכול לזכות בפרס הזה. ובכן, אפרים, ההצלחות הגדולות שלך במחזות ובסרטים בארץ, החלו בעצם מכתיבה עיתונאית בעומר, ואחר כך בטור אישי במעריב, חד גדיה. מכתיבה זו עשית את ראשית דרכך אל הבמה המקצועית במערכונים שנכתבו ללהקות צבאיות, ובעיקר ללהקת הנחל. אי אפשר לדבר על הלהקות הצבאיות מבלי להזכיר שניים מהטיפוסים שגם כתבת להם וגם גדלו על ברכי המערכונים שלך, ואני מתכוון לאורחנו הבאים. שלום אפרים, שלום שרלה, שלום לכולכם, אלה שיושבים עכשיו באולפן ומשתתפים בחגיגה של אפרים, כאשר כולם מדברים על חייו. אני אמור עכשיו להיות בסן פרנסיסקו ולשאת את הזקן הזה על הפנים. הפגישה הראשונה עם קישון הייתה כאשר היינו בלהקת הנחל, והגיע בחור צעיר, שהיה מבוגר מאיתנו בסך הכל ב-11 שנה, ונשאר מבוגר מאיתנו ב-11 שנים. קישון משום שהיה עולה חדש, וראה בנו בלהקת הנחל את הסברס, את הצברים, ונורא רצה להשתתף איתנו ולהיות איתנו, להיות מהחבר'ה. עשה מאמצים גדולים מאוד לכתוב ללהקת הנחל, אבל בצורה מצחיקה. אנחנו לא תמיד הבנו שהכוונה היא להצחיק, והדוגמה הקלאסית היא
כאשר אפרים הביא לנו את המערכון על סלח, שבתי, כאשר עבדנו על המערכון, עבדנו עליו במלוא הרצינות, ואני זוכר שבחזרות ישבו חברי הלהקה ובחו, רק קישון הסתובב באולם, והיה מוטרד מאוד מן הרצינות שלנו, ואמר, ילדים, אתם טועים, זה מצחיק. ואנחנו... גם, הונגרי גם. לא יכולנו לסבול את הרעיון שהדרמה הסוציאלית... בהופעה הראשונה בחיפה, זה היה לקצינים ומשפחותיהם. ברגע שנכנס סלח עם הברט, שהיה לי הכבוד להיות מתחת לברט הזה, הקהל פרץ בשאגות צחוק, ואנחנו מאוד מאוד נעלבנו מתגובת הקהל, כי חשבנו שאנחנו באמת עוסקים בדרמה סוציאלית, וקישון הגיע אל אחורי הקלעים ואמר, נו אידיוטים, מה אמרתי לכם? וזאת הייתה אמירה שלו, שהלכה וחזרה וחזרה שוב ושוב, בכל פעם שהיה לנו ויכוח איתו, הוא אמר, כן, כן, אני יודע, כמו סלח שבתי, זה דרמה סוציאלית. תודה רבה לחיים טופול. ברגע זה נמצא בסן פרנסיסקו, כאמור, משחק בכנר על הגג, אבל אי אפשר, אפרים, ללא האורח השני. האיש שאולי היום בשבילו הטלוויזיה, תוכניות הבידור בטלוויזיה, הם בבחינת מוקצה, אבל הוא לא מוותר על ברכה לך, אפרים. אני? אפרים, ידידי אפרים פישל קישון. ובראשית פרק ב', פסוקים י' עד ט"ו, מצינו שארבעה נערות יוצאים מגן העדן. הפרת תחי דקל, הגיחון והפישון. לי הייתה הזכות לשתות ממימיו הצלולים של אפרים קישון. תודה רבה לך. תרשו לי כמובן להזמין, יושב איתנו טוביה ספיר, נציג הלהקות הצבאיות, שכתב להם הרבה מערכונים. נתגלגל בלהקה סיפור מאוד יפה, וקיבלת הסיפור הזה מדור שקדם לי, או משני דורות שקדמו לי, מיצחק שאולי, הבימאי היום, שסיפר לי שבלהקה שלו, אורי זוהר היה שופט באחד ממערכוניך, אריק איינשטיין היה שמש בית המשפט. אופסייד. אופסייד. זה היה אופסייד סטורי שהיום בקששים. בכל אופן, תתקן אותי אם אני טועה, באחד מהרפליקות השמש אומר בית המשפט, ואורי זוהר, לפי הטקסט שלך, אומר לו, חוצה לא צריך לחזור. עכשיו, החבר'ה לא הבינו מה זה חוצה, לא צריך לחזור, קיבלו את כתב היד של קישון, אבל אמרו, אני יודע, הונגריה, חוצה, ההוצה, לא יודע, ננסה, זה עובד, הדברים שלא עובדים. הגיעו להצגה הראשונה, אורי אומר, חוצה, לא צריך לחזור, הקהל מתפוצץ מצחוק על הרצפה. אורי רואה, ככה? עכשיו, כל פעם שאריק איינשטיין אומר, בית המשפט, אומר, חוצה, לא צריך לחזור, הקהל על הרצפה. יצחק שאולי, ש... החשד שלו עלה שמשהו כאן לא בסדר, חיכה איזה 5 שנים, לאחר 5 שנים נערכה איזושהי תערוכה לכבוד להקת הנחל שהגיעה לגיל 10 או משהו כזה, והייתה תערוכה של כתבי יד, יצחק שאולי טייל בין כתבי היד, והנה הוא מצא את כתב היד המקורי של המערכון. הוא עובר על השורות, הוא מגיע לשורה של אריק איינשטיין בית המשפט, ושם כתוב שחור על גבי לבן בכתב ידו של קישון, תודה, לא צריך לחזור. מה שמראה לנו דבר מאוד מעניין עליך, אפרים, שאתה הרי היית בחזרות אז וראית את ההצגות, אבל שתקת, לא אמרת מילה, ראית שהעסק עובד, אמרת עובד, נשאיר אותו כך. לא הבנתי עוד עברית. לא, תראה, עכשיו אני מבין, כי ח' ות' זה דומה, ודלת וצדיק, כן, הייתה שם טעות דפוס. כן, גם אם חיים טופול נמצא עכשיו בארצות הברית עם בית החרושת כנר על הגג שלו בסיבוב בארצות הברית, ואורי זוהר נמצא בסיבוב בין דפי הגמרא והתלמוד בירושלים, לא נוותר לשמוע אותם באמצעות בקוחם כאן באולפן, טוביה צפיר, בפוקר היהודי. שכתב כמובן אפרים. שכתב אפרים. אז מה איתך, ארווינגה? מה איתך, קונשתתר?
משעמם. אז אולי נשחק פוקר? לא, לא, לא פוקר. אני אגיד לך, ארבינקה, אני שונא משחקי כלבים. אתה מסתבך ומסתבך במשחקי כלבים עד שבסוף זורקים אותך לכלבים. אני מדבר על כלבים, אני מדבר על פוקר יהודי. מה זה פוקר יהודי? פוקר יהודי משחקים בלי כלבים, במוח צלול בלבד, כיאה לעם הספר. תראה, אתה חושב על מספר, אני חושב על מספר, וזה שחשב על המספר היותר גדול, זוכה בקופה. זה נשמע פשוט מאוד. לבריטאי. למעשה יש כאן מקום להרבה מאוד וריאציות. איך זה נראה לך? אפשר לעשות ניסיון קטן. אני רק חשבתי שאולי נשים משהו בקופה, שיהיה עניין. חצי שקל. אני דווקא רשבתי על שקל. תגיד, ארבינקה, זה לא, לך, לא נראה לך אידיוטי שאנחנו קופצים כל הזמן על הכיסאות? בוא נעמוד. מה עושים עכשיו? איזו שאלה, מחפשים מספר. יש, אפשר להתחיל? כן. 18. איי, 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 איי. יש לי רק 17. אתה חשבת שאני אגיד 15, מקסימום 16, אבל לא תיארת לעצמך שאני אפגיז אותך עם פגז כמו 18. לא פיללתי שיהיה לי עסק עם יריב נוקשה שכזה. לא חלמת שאני אסגל לעצמי את רוח היהדות, את רוח הפוקר במהירות שכזו, אה? נעשה עוד משחק. למה לא, למה לא? כמה שאתה רוצה, ארמיקה, ובכסף כפול, 2 שקלים. בבקשה, בבקשה. אני צריך לקחת אוויר. זה מרתון הדבר הזה. אני כתבתי לו שני סך. אני יודע, שמתי לב. רק עכשיו זה בא לי. אז רגע אחד, איפה היינו? איפה היינו? 2 שקלים, כן, בבקשה. אז אני יכול להתחיל? בבקשה. 35. 43. ארבינקה, אז למה לא אמרת 43 גם במשחק הקודם? איזו שאלה, כי חשבתי רק על 17. זה כל היפה בפוקר, שאתה אף פעם לא יודע כיצד ייפול דבר. אבל אם זה מעצבן אותך, אולי כדאי שנפסיק בעוד מועד. לא, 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 לא מעצבן אותי. בוא נעשה עוד משחק. כרצונך, 5 שקלים. שיהיה, אבל עכשיו אתה תתחיל. מה זה משנה? אני לא מבין. אם זה לא משנה, תתחיל אתה. בבקשה, 1,000. ארבינקה, אני שכחתי את המספר שלי. שקרן. חזור על דבריך. שקרן. תגיד את זה עוד פעם. שקרן. נעשה עוד משחק. בבקשה, 10 שקלים. שיהיה. תתחיל אתה. בבקשה, 1,655. 2,000. אז קונטרה. מה קונטרה? איזה קונטרה? מי דיבר על קונטרה? מה זה קונטרה? תגיד קונטרה. קונשטטר, קודם כל, אף פעם אל תתרגז בפוקר. הרי כולם יודעים שקונטרה פירושה כפול. כלומר, אחרי קונטרה נחשב המספר שלי פי 2. אז יכולת להגיד קונטרה גם במשחקים הקודמים. שכחתי, אני רק בשר ודם. הלו זה כל היפה בפוקר, שאף פעם אתה לא יודע מתי... 20 שקל. אל תאיים. ועכשיו אני אתחיל. אתה הורג אותי, קונשטטר, מה זה משנה? בסדר, אני אתחיל. בבקשה. 3,000. 4,000. אז קונטרה. רקונטרה. מה רקונטרה? איזה רקונטרה? מה זה קונטרה? קודם אמרת קונטרה, אתה אומר רקונטרה, מה? קונשטטר, קונשטטר. אתה רוצה להגיד לי שלא ידעת שרקונטרה פירושה פי 3? מה איתך באמת? למה אתה בוכה? אני לא בוכה, אני לא בוכה. אבל אם זה ככה, הרי יכולתי להגיד גם רקונטרה במשחק הקודם. נכון, אני באמת התפלאתי שאתה לא אמרת. רקונטרה זה חזק מאוד, אבל אם זה מעצבן אותך... לא, לא, לא מעצבן אותי, נעשה עוד משחק. בבקשה. עכשיו. כן. עכשיו. כן. רקונטרה, רקונטרה, קונטרה. תתחיל אתה. בבקשה. 4. מה? 4, למה? בסדר, אז המספר שלי 1.5 מיליארד. פגעת. מה זה שפגעת? מה זה שפגעת? אני לא בלט איזה שפגעת. לא שפגעת, פגעת. בסדר, תגיד מה זה פגעת למען השם. הרי כולם יודעים שהמכריז ראשון על פגעת זוכה בקופה בלי שים לב ליחס המספרים. אז למה לא אומרים כל הזמן פגעת? אתה צודק, באמת למה לא? פגעת זה חזק מאוד. משחק אחרון. בבקשה. 200 שקל בקופה. בסדר, מי מתחיל? אתה! בבקשה, 1.5 מיליון. 2 מיליון. אז קונטרה. רקונטרה. פגעת. בן גוריון.
לקחת את זה לבד. אבל אם זה היה יוצא מן הכלל היה. נכון. תודה רבה לטוביה צפיר. אפרים, לכתוב ללהקות הצבאיות, ללהקות עם הווי אחר, להכיר את תרבות הרסר והפקידה, לך זה היה דבר חדש. לא גדלת עם זה. אני לא גדלתי לא עם השפה, לא עם הארץ, לא עם הרסרים, וגם לא עם השחקנים, ולא גם עם שירי הארץ. זה היה לי די קשה, אבל מכיוון אני נורא, נורא, נורא רציתי. לכתוב ללהקות צבאיות. כן, כי זה היה בעצם הארץ, כן. אלה היו ארץ ישראל היפה. והיו כל כך הרבה כישרונות באותם הימים בלהקות, שאני היום לא מעז לומר איזה ריכוז. אין תיאטרון היום כל כך טוב. הם עזרו לי גם. עזרו לך. עזרו לי גם, ואני לא הייתי יכול להגיע לסלח שבתי לעיצוב הנוכחי, למשל, לולי טופול עיצב את הדמות, ונתן לזה קווים מאוד ברורים. מערכון נוסף שכתבת בזמנו ללהקות הצבאיות בוצע על ידי להקת פיקוד הצפון. הערב מבצע אותו צוות של יוצאי להקות צבאיות, איציק בן מלך, חני נחמיאס ובני נדלר. הם שחזרו לנו את המערכון לערב זה. בני נדלר, חני נחמיאס, איציק בן מלך, המרימים. יבוא. כן. שלום. שלום. משפחת זליג? זליג. שלום. כנסיק חברת המרימים, ההובלה, חברת ההובלה המרימים, אני מציע שניקח את הפסנתר של כבודו מן המחסן ונעלה אותו בעזרת המובילים המנוסים שלנו לדירה הזאת. וכל זה תמורת סכום של 19 לירות ישראליות בלבד. סליחה. כן. ואם חס וחלילה תפילו את הפסנתר? גברתי, בכל הפרקטיקה שלנו לא היה לנו תקדים כזה. אולם אברהם, לפי דרישת הלקוח או הלקוחה, אנחנו משיגים עורך דין שינהל את המשפט ויסדר את כל העניינים עם הפוליסות ביטוח בשביל שלמות הרעית שמובל. כמו אומרים, סוף תנחיזה. רק זה חסר לי. כן. להתחיל להתרוצץ בבתי משפט במקרה שחברת הביטוח תצרב לשלם. אדוני, מה קרה לך? על מה אתה בשגרס? באמת רגע. אדוני לא זז אפילו צעד אחד. גם הגברת לא. זזה. כן. תמורת סכום סמלי של 25 לירות לחודש, אנחנו מזכירים אדבוקט, עורך דין מעולה, שינהל את המשפט של כבודו, כן? ועד שחברת הביטוח תשלם את מלוא המחיר של הפסנתר שחופל. כן. אבל אין לנו בכלל פסנתר במחסן. זה לא בעיה. תמורת סכום של 57 לירות, אנחנו משיגים את הפסנתר הדרוש בגודל, בצבע המתאים לדירה ולריהוט שבתוך הדירה. סליחה, סליחה, סליחה. כן. אבל אורנה, כן? לשם מה נחוץ לנו בכלל פסנתר? סליחה. בבקשה. פליקס! אני מאוד חלמתי, כל חיי שבעלי, שבני יהיה מוזיקאי. חבר'ה, אני מבקש, בשביל מה זוג צעיר כבר עכשיו לריב, בשביל 18 לירות, 18 לירות סך הכל בחודש, אנחנו משיגים הכשרה מוזיקלית נאותה שתינתן לצצה, או לצציצית, כן? מגיל 5 ומעלה, בידי מומחים מדופלמים, יש להם קונסרבטוריון תעודות. יפה, כן, ואם הפעות... בכל אופן לא ירצה ללמוד פסנתר. זה לא בעיה. תמורת תוספת קטנה של 30 לירות קש פלוס 50 לירות במזומן, אנחנו מתקשרים לפסיכולוג ידוע לילדים, והוא משפיע על הפועות או על הפועותותית בכיוון המוזיקלי הרצוי. זה יפה. זה נשמע לא רע. אבל אין לנו עדיין ילד. זה לא בעיה. תמורת תשלום. איציק בן מלך, חני נחמיאס ובני נדלר. הלהקות הצבאיות, או יותר נכון להקת הנחל, הייתה אבי המולידה של להקת הבידור בצל ירוק. שבין מקימיה הייתה אתה, אפרים קישון, והבמאי שמואל בונים שיושב איתנו כאן, בוא שב איתנו. שמוליק. שמואל בונים. ונצרף אליו, ונצרף את אברהם מור שיושב איתנו כאן, היה שחקן הלהקה.
אמרתי לך, שאתה כן. כאן בקהל יושב איתנו יוסלה אורג, היה אקורדיוניסט של להקת בצל ירוק ולהקת הנחל, היום דוקטור לפרופסור לפיזיקה במחלקה פיזיקה גרעינית, במחלקה למחקר גרעיני בדימונה. בקריה למחקר גרעיני בדימונה. מה הייתה לכם, שמואל בון, עם להקת בצל ירוק? כיצד היא נולדה? קבוצה של שחקנים מוכשרים מאוד מלהקת הנחל, הרגישו שהם אוטוטו עוזבים את הצבא, מה יעשו? החליטו להקים את בצל ירוק בצורת קולקטיב. כשאפריים הוא חבר קולקטיב ואתה חבר קולקטיב? כולנו היינו סוציאליסטים אז. אותי דפקו, אני הייתי השכיר. הוא היה שכיר. הוא היחיד שהסתכל בעיניי. היחידי שהרוויח שם קצר. זה נכון. אז עמודי התווך, גם הוא היה קצת ככה בתווך, אבל עמודי התווך היו אורי. אורי זוהר. אורי זוהר וטופול וגליה ו... ברקו. וברקו. זיכרונו לברכה, כן. נחמה הנדל. היא כבר הצטרפה יותר מאוחר. לא, לא, לא. תוכנית ראשונה, נחמה הנדל. ויוסלה אורג. ויוסלה אורג. אז כמו שקישון פעם כתב, שטופול וכל השחקנים היו בתור שחקנים. הוא היה בתור מספק החומר. אני הייתי בתור במאי. במאי. יוסלה היה בתור מנגן, והקהל בתור לקופה. זהו. קישון, כיצד הוא משתלב איתכם, קישון שבא מהונגריה? עם המנטליות, בוא נאמר המזרח האירופאית. כן, זה היה באמת תופעה פוריה מאוד, משונה אבל פוריה. בא כזה מצוחצח, מעונב, מסורק, על איזה, מה היה שם המכשיר שלו? דוקטור קורט קלטנברונר, כן? הוא שם הזה. כן, בא כזה. לעומת החבר'ה האלה הפרועים, המלוכלכים, עם מכנסיים קצרים וזה, כמו אלה שהזכרתי. והצירוף הזה היה פורה. ולא רק איתם, לבצל ירוק כתבו גם אחרים, כתב דן בן אמוץ, חיים חפר, אלה שבאו מילקוט הכזבים ונפגשו עם קישון שבא מכיוון... מקישקונפילת אז. מאירופה, ושוב נמצאה שפה משותפת. אני לא יודע, אני הייתי אומר ש... ההומור הזה, גם של הצד הזה, הישראלי, וגם שלו, היה איזה הומור שעמד על הראש. ובעמידה על הראש, ראו את הדברים נכונה. אני חושב שזה היה מפגש שאין לזה תקדים כמעט בהיסטוריה. אני לא רק יליד בודפסט, אלא אני גדלתי על ברכי התרבות הונגרית, אירופאית, גרמנית. ואני נפגש כאן עם צברים, כן, אני לא צריך לצייר אותם. מן המיזוק הזה יצא דבר נפלא, כמו בדרך כלל בניסויים, ניסוי תערובת. כמו גאולה, למשל, היא יוצאת מניסוי תערובת, כן? האמא תימניה, אבל הוא יקפוץ. וכך יצא, אני לא רוצה בזה לומר אלבונות, יקפוץ, אני... את עצמי, בעצמי אני קורא ככה. ואני חושב שהמיזוק הזה, זה הייתה הסיבה שאני יכולתי לכתוב את סלאח שבתי, כן? כי אני הושפעתי מהם מאוד, והם הושפעו ממני אולי עוד יותר. עבדתם בהתלהבות גדולה, והגיע רגע של הצגת הבכורה. ההצגה הראשונה, לפני הבכורה, עברם הלבור. הם שוכחים את הפרטים, כאן הכל שמח. היה לנו מערכון אחד בחזרות שעשינו, קראו לו חדר לידות. עברם הלבור, כן. חדר יולדים, חדר יולדים. שם טופול ואורי, אורי רופא מגמגם, וזה, בקיצור, אנחנו בחזרות אמרנו, מערכון לא טוב. מערכון לא טוב.
ואנחנו לא נעשה את המערכון הזה, פשוט לא נעשה אותו, הוא לא טוב. גם שמולי כמה. כולם אמרו, אני, מה שנכון נכון. מערכון זול מדי פשוט. הוא אמר, יש פה כדאי לעשות, יש פה רע עמי צחוק. ואם הוא אומר, תעשה פה הפסקה, כאן יש רע עמי צחוק, אז אתה יודע, אחר כך למדו את זה. אז עוד לא הכירו אותו. אנחנו מופיעים לפני אגד, אני זוכר בגבעתיים, פתאום מתחילים עם איזה תוכנית, עם איזה מערכון על קיבוץ, על אחד שעוזב קיבוץ, איזה מסכת, מסכת דממה באולם. שום דבר לא עובד, שום מערכון, מה שהלך אחר כך, הכל, הקהל לא צוחק. ירדנו בבמה, אז אני זוכר טופול אמר, הפסדנו 12,000 לירות, שהיה הון עתק אז. אז קישון אמר, תעשו לי טובה, אני מבקש, אני מתחנן, יש מערכון שעשינו בחזרות, בוא ננסה אותו, נעשה אותו ונפתח איתו את התוכנית. ואז עשינו את המערכון הזה, והתוכנית נתנה קפיצה, וזה היה צצה ידועה. אז הביקורת שנכתבה על התוכנית שהייתה להקה, שהיום אין ויכוח עליה, שאחד הלהקות הטובות שהיו אי פעם בארץ, ובכלל בהיסטוריה שכתבו על הבידור בארץ, אין ספק שזה אחד מעמודי התווך של התיאטרון, של הבידור. אז כתבו ביקורת, מבקר ידוע, בלי להזכיר למה שמות. למה? לפני הביקורת. תזכיר את זה. לא, לא, אני, למה אתה לא נותן לי לבלות פעם? כתבו ככה, שימו לב, במשפט אחד, בצל ירוק, בצל יבש, שום, שום כלום, שום דבר. זו הייתה הביקורת. זה היה תמציתי. אני מצטט ביקורת. אני אתה דוקטור גמזו, כן. מותר לי להוסיף רק מילה אחת. כעבור איזה 15 עוד 20 שנה, כשיצאו עוד להקות אחרות, הוא כתב, רשימה כתב, איפה אתה בצל ירוק? איפה הרמה הנהדרת הזאת? הוא שכח בינתיים. אני רוצה בעניין זה, סיפור קטן שוודאי לא השפיע על הביקורת של דוקטור גמזו, ואין לזה כל קשר עם הביקורת של דוקטור. וכן בפרימיירה של כביסת הרש, ההצגה הראשונה. שההצגה הראשונה, היה שם קטע, אלה שניים, איפה הם? אחד יצא לתרבות רע, השני רואה בשדות זרים. בכל אופן, טופול היה צלם בשדרות רוטשילד, יש צלמים כאלה עם הזה, מצלמה, והוא מצלם את אורי זוהר, כן. זוהר שהיה עם עציץ, מצטלם. והוא, טופול אומר לי, אורי, אחורה, אחורה קצת, כן, לך עוד, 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 עד שאורי ירד מהבמה. ואז הוא אומר לו, הלאה, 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 ואורי עושה מה שאומרים לו, ואחר כך אומר לו, ימינה, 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 והוא נכנס לשורה של דוקטור גמזו. והוא אומר, טוב, והוא נעמד על יד דוקטור גמזו עם העציץ, ואומר, תחזיק רגע, והלך. ודוקטור גמזון נמשר כל הפרמיירה עם העציץ. אבל אין לזה קשר. קשה יהיה לשוב ולשחזר את הביצועים האורגינליים של אותם שירים, שירים שהפכו בעצם סימן היכר לבצל ירוק. אנחנו עם הקהל שיושב כאן באולפן ננסה לשחזר ולו חמה מן השירים, כשהפרופסור לפיזיקה גרעינית יוסלה הורג יושב עם האקורדיון ומנגן כמו אז בלהקת בצל ירוק. בננות בצבע שוקו מטיל פושטנטית עוד בננה מפססות עם כל מניינה בג'ונגל בין עצי הקוקוס רשות על פני האורינוקו המשתפך לאמזונס שנה חשי האנקונדה כשני בשר וחצי מטר עם שתי שיניים ארוכות מתים מזה? תוך שתי דקות. אז מפה העגלון אומר שקצת פחות זה קצת יותר צריך למתוח המושך וקצת לקחת חזרה חלפה אישה יפת כתף צהילה לי פנים הייתי לי, הייתי לי אחרי אבן קטון תופף עם יויו צבעוני הייתי רלעי, הייתי רלעי כולי חולצה יצאו למחנות ופיהם פרצה בצלצולי גרונות הייתי רלעי, הייתי רלעי, הייתי רלעי, הייתי רלעי, הייתי רלעי, הייתי רלעי פעם פעם נלכת אל העיר נקבוע לא פעם פעם נלכת אל הגיעה
לא נצליח לשחזר כאן את המערכונים, אבל עברי מלמור, את אחד המעברים שהיו בין הפזמונים, אתה עשית. יש מעבר אחד, אני מוכן, זה מעבר צלחת. עברי מלמור, בקטע אחר של מעבר, צלחת פלא. מי קונה רבותיי? מי קונה? צלחת פלא, פלסטיק אמריקאי, מי קונה? פלסטיק אמריקאי, בקיץ לא מתכווצת, בחורף לא מתקררת. מי קונה רבותיי? צלחת פלא, בבקשה. אבא בא הביתה בעבודה, אומר לאישה, מותק, הבאתי לך מתנה צלחת. אישה רואה צלחת נבעלת. זה מתנה, לוקחת צלחת, זורקת לאבא בפנים, אבא מתעלף, אבל צלחת פלא לא נגמרת, פלסטיק אמריקאי. מי קונה רבותיי? מי קונה? אמא בבית עובדת קשה, יש המון הולכים, כל הזמן רצה, סלון, מטבח, סלון, מטבח, ידיים עייפות, צלחת נופלת, כל האוכל נשפח על הולכים, רק צלחת לא נגמרת. הולכים אומרים, יופי מותק, תגידי לי, איפה קנית צלחת פלא פלסטיק אמריקאי? אבא בא הביתה רעב בעבודה, אמא נותנת לו צלחת מרק, פתאום רעידת אדמה, נשבר הבית, הריטים, הכל נופל, רק צלחת פלסטיק אמריקאי לא נשבר. אתם לא מאמינים, בבקשה, אני עושה דמונסטרציה. אני לוקח ביד אחת צלחת פלא, ביד שנייה אני לוקח פטיש פלדה, אני נותן מכה בצלחת, לא נשברת, לא נחמרת. שימו לב רבותיי. פטיש פלא, מי קונה רבותיי? צלחת פלא, תודה רבה לשמואל בונים ואברי מלמור. בואו איתנו חזרה. אפרים, כשאנחנו יושבים כאן ומדברים על שיאים, על הצלחות, על הצגות, על מעמדים מכובדים בארץ ובעולם, להם זכית כסופר, כמחזאי, כבימאי, האם על כל אלה חשבת גם בהונגריה, כשנולדת ב-1926, לפני כ-65 שנה בדיוק בחודש הבא? לומר את האמת, אני לא זוכר מה חשבתי כשנולדתי, כי הייתי מאוד קטן במעמד זה, אבל בשום אופן לא חשבתי שאני אהיה לסופר, כי אני הייתי ידוע כאדם שיודע לצייר יפה. זה בגיל צעיר כבר גילו אותי בתור צייר, וזו הייתה הסיבה שכפי שאתה יודע, אני נהפכתי לפסל, פסל מתכת, מדופלם, אוניברסיטה לתולדות אומנות, במסגרת הזאת. אבל שאני נהפכתי לסופר זה מקרי לחלוטין. מכירים אותך אפרים, או הכרת לנו את ארץ ישראל דרך הספרים שלך השונים. מעט מאוד הכרנו אותך עצמך, את הרקע שלך. ידוע לנו שנולדת בשם פרנץ הופמן, לאבא בנקאי, לאימא שכולם אומרים שהייתה יפה מאוד. האם זה היה בית ציוני, בית עם מוטיבציה לארץ ישראל? ידעתם משהו על יהדות? על יהדות ידעתי, כי זה היה כתוב בתעודות שלי. איזר היה פום, זה היה כתוב. אבל לומר את האמת, לא שמעתי על ארץ ישראל, לא שמעתי אפילו על פלסטינה, כי זה היה משהו מגוחך בחברה ההונגרית. פלסטינה אמרו שלך יהודי לפלסטינה, כן. גם לא היה קיים באותה תקופה. לא הייתה לי כל שייכות, כל קשר עם היהדות. אני הייתי הונגרי. על מה דיברו בבית? זאת אומרת, האם הוזכרה היהדות או הייתם הונגרים בני דת משה? אנחנו היינו הונגרים שהדת כמעט לא הייתה חשובה. אני גם נראיתי מאוד גויית, אם אפשר לומר כך. ולדוגמה, מה היה המצב בהונגריה באותה תקופה? האסימילציה הגיעה למימדים כאלה שמי שדיבר בבית יידיש, הוא קיבל סטירת לחי. כן, ילד הונגרי לא מדבר יידיש, אתה מבין. יידיש מדברים בעולם התחתון, זה היה טקסט. ואתה יכול לתאר לך איזה שינוי זה בשבילי, כן?
שאני צאצא בעצם שושלת של רבנים, ואני הייתי תמיד הרפת המשפחה, כי אני לא ידעתי לא רק להתפלל, אלא לא ידעתי גם שיש שפה עברית. כשהיה לי בר מצווה, אז כתבו איזה אברה קדאברה באותיות לטיניות. אני עד היום הזה, אני זוכר, אמרתי, וירסתי חליל לאוילום, וירסתי שבוצרק ומשפוצה לסעוד אליהם, אני לא יודע. וירסתי לי לעולם, ומשפט ובהסד וברחמים, אבל אני בלטינית קראתי את זה, כן, ואתה אמרתי, מה אני צריך את זה? אולי על ילדותך זוכרת אותך יותר טוב אחותך, אגי, בבקשה בואי שבי איתנו כאן, אגי. אגי הייתה קצת מבוגרת ממך, נדמה לי, בכמה שנים. אבל קצת. כילד, ראיתם אותו כבר שהוא אולי יהיה סופר? שהוא יהיה סופר, לא ידענו, אבל אם אתה שואל, אני זוכרת שכמו בחורה צעירה, קיבלתי כמה מכתבים של החווה, וכמו ידעתי שהסגנון שלו היה יותר טוב כמו שלי, כבר אז, אז ביקשתי ממנו לענות המכתבים של החווה והחברים, וזה היו כל כך מוצלחים ש... הם התאחבו בסגנון שלי. אפרים, מתי הרגשתם שחל שינוי ביחס ליהודים שהתחילו להתייחס אליכם כיהודים בהונגריה? כמובן. אבל זה בהתחלה לא אתם... הייתה שאני עובר ליחדות, אלא יותר מן פליה, כן. השתוממות. מה הם רוצים ממנו? מה קרה בעצם? מה קרה? מיד אני, עם תחילת אני, המלחמה? אז אני הייתי פאר של בית הספר, זכיתי בתחרות של נובלות, בין בתי הספר, הרגשתי את עצמי בתור הונגרי לכל דבר. הסתכלתי מסביב, אמרתי, מה הם רוצים ממני? וזה שהם החליטו שאני לא הונגרי ואלא יהודי, בסוף אני קיבלתי את זה. אז זאת אומרת, אמרתי, אם כולם אומרים, כן? איך זה התבטא? אנטישמיות הייתה תמיד, הונגריה הייתה חלוצה באנטישמיות. משום ששם היה נומרוס קלאוזוס, למשל, באוניברסיטאות. לא קיבלו יהודים. כשעוד בגרמניה לא קיבלו, אבל רק לפי שיעורם באוכלוסייה. והאנטישמיות הייתה מורגשת במיוחד בפינה חברתית. חברתית זאת אומרת, אבל לא נשכח שכל איש עשירי היה בהונגריה יהודי. היינו 1,100,000. ממיליון ומאה אלף, רק 90,000 נשארו לאחר מלחמת העולם השנייה, לאחר השואה, אפרים קישון. מה שהיה הכי כאוב והכי משפיל, זה אלה לא היו הדרך למסריפות. אז כבר היינו בשלב כזה שהיה הכל, לא היה אכפת לנו. אלא כל יום הופיעו פלקטים שאסרו על היהודים להחזיק אופניים, להחזיק רדיו, פטפון, מצלמה, מכונת כתיבה, אחר כך הטולים אסור היה לי. אסור היה לו יהודי להחזיק בבית מלבוש שהיה על זה פרווה, למשל. אסור היה לכם להחזיק בבית דג זהב, אתה מבין. ואלה פלקטים שהם כל יום באו וכל יום, זה העינוי האיטי, ההשפלה הסדיסטית, זה הנאציזם האמיתי, אתה מבין. וכששואלים אותי מה הנאציזם, אז אני לא אומר, זה לא תמיד אושוויץ עם המצריפות. זה הדלת שהוא נפתח והשכן הלא יהודי מסתכל איך לוקחים אותנו, זה הנאציזם. אתה מבין? הנאציזם זה היהודי הזקן הצריך בווינה לגרד את המדרכה במברשת שיניים ולנקות את זה. זה הנאציזם. ואותך לקחו גם. כמובן. לאן ומה קורה? טוב, תראה, אני הייתי צעיר מאוד. לקחו אותי קודם כל למחנה עבודה, קראו לזה, אבל זאת בעצם הייתה מחנה ההשמדה. בכל אופן, הקצין שהגביל את פנינו אמר, הזירונים יהודיים צעירים, אתם באתם הנה להתבגר. ואני אדאג לזה שזה יקרה לאט ובסבל. ואחר כך מיד איתי.
הטיל בזה. איתך במחנה היה אלפרד וייזר. איזה קבלת פנים הכינו לכם ומה עשיתם במחנה אלפרד? אנחנו היינו בעלי מקצוע בזמנו והיה לנו יחסית יחס טוב. וחברי קיבל יחס במיוחד בגלל שהוא שיחק שח טוב. ועל ידי זה היה לו ג'וב שהוא כל הזמן שיחק שח עם הממונים של הבית חרושת. של המפקד, עם המפקד המחנה. כן, היינו כאן עבדים במין ממסרה ענקית שהיה בית הרושת לצרכי מלחמה. באותו זמן אפרים קישון נשארת בבודפסט. מי שהייתה חברתך חווה, יום חווה קורדה. חווה, מה עשו עם בחורות שתפסו אותן, בחורות יהודיות? גם את הבחורות לקחו בדרך כלל למחנות או לעבודות כפייה. ובגלל זה אנחנו קנינו תעודות של נוצריות, ועם ההורים שלי הסתתרנו, ובכפר קטן. כשאת אומרת תעודות, הייתם צריכים לנהל חיים נוצריים, ללכת לכנסייה, בתהלוכות? כל יום ראשון הלכתי לכנסייה, התפללנו שם, והלכנו לתערוכות עם צלב ועם תמונות של קדושים. אפרים, אתה ידעת על שיוצאים ממחנה העבודה שלכם גם טרנספורטים למחנות המוות? ידעת על זה? לא, לא ידענו על זה במפורש. כן. אבל ידענו שמה שהוא היום, מה שהוא נוראי, עלול לקרות. ולכן כשאני ברחתי... מה זה ברחת? אתה אומר ברחת, זה צריך לתכנן דבר כזה, החלטתם. אני גנבתי את התעודות, אני באותו מקום, זה היה בצ'כוסלובקיה של היום, יושווה קוראים לזה, שם היינו, ואני בגלל מה שאפוקה אמר, שאני הייתי שם בגלל יהודיותיי בשח, הייתי מועדף ועבדתי במשרד, ושם הייתה לי הזדמנות לגנוב תעודות וגם בגדים. עשיתי זאת, וזה סיפור מאוד ארוך. כי הבעיה הייתה לא שאנחנו יהודים, אלא למה אנחנו לא בצבא. זה היה צורך גם לזייף את התעודות ולתת אישורים שאנחנו עכשיו בהופשה. ואז למדתי גם לזייף, ולא רק כתב, אלא גם חותמת. כן? לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל אני מומחה בזה. וגנבתי לעצמי ועוד בחור אחד שהיה, איך לומר, איך להגדיר זאת, היה ליסה אריאנו, שהיה אז אלוף הונגריה במשקל לא כבד, אלא לפני כבד, חצי כבד. חצי כבד, באגרוף. אגרוף, כן. הוא היה מין כזה שומר שלי, כן. אפשר לומר שאני הייתי השכל והוא היה הכוח. אמרו, ליסה אריאנו היה הכוח ואתה אפרים המוח. כן, ואני גנבתי את התעודות ואת הבגדים ו... גם שיחדנו כמה סלובקים, כי זה היה בסלובקיה, שיקנו לנו כרטיס, ועלינו לרכבת, ואני יכול לומר לכם שאותם מהצעדים עד לרכבת, אני הרגשתי שאני מפחד לא יכול ללכת, כן? אבל ידעתי שאני מוכרח לברוח, כי אם אני לא בורח עכשיו, זה יהיה מאוחר מדי, כן? כי רק איש אחד יכול לברוח, או שניים. אחר כך סוגרים הז'נדרמריה את כל ה... איזו. ולפני שאנחנו יכולנו לומר הללויה, נצלנו, נכנס הקונדוקטור, כך אומרים, כן, ואמר, רבותיי, להכין את התעודות האסס עולה בצומת הבא לרכבת. לא ידענו, זה הסוף. זה הסוף משום שהתעודות שלנו הן טובות כל עוד לא צריך להראות אותן. ואנחנו ישבנו, אני זוכר שליסי, כך קראתי לו, שאמר, מה לעשות? אמרתי, שום סבל, זה הסוף. מה יכולנו לעשות? לברוח אי אפשר, כן? לקפוץ אי אפשר, הרי בכל קרון היה עוד חייל אחד, והקינו. ואז קרה שוב נס אחד, וכאן אני צריך להוסיף, כל אדם שהוא שרד מן השואה, איזה נס יש מאחוריו. לפני שהגענו לצומת, אני רוצה לומר שם העיר, כן, הגענו לזה, פתאום הרכבת נעצרה ושמענו את הרעמים הגדולים ביותר ששמעתי בחיים שלי.
החיל האוויר האמריקאי עבר והשמיד את הצומת לגמרי. הם היו בדרך לווינר נוישטאט, מסרשמיט, בית הרושת לאווירונים להפציץ, אבל בדרך עוד עשו פאץ' אחד, 1,000 אווירונים עברו מעלינו, ואז היו הרעש הזה, היום היה, אבל אנחנו היינו אנשים המאושרים ביותר. לא היה אסס, לא היה שום דבר, לא נשאר שם. הם תקנו את הפסים והמשכנו לבודפסט, וכשהגענו לבודפסט היינו די מאושרים, כי שם כבר היו ידידים והיו אפשרות, כמו שאחותי עשתה, איך לומר, למחתרת ללכת. ואני זוכר שאנחנו ירדנו מן הרכבת בבית נתיבות המרכזי, ואני רואה בשני הצדדים אומרים במלבוש השחור הידוע, האסס ההונגרי. מה עושים? הם בודקים כל גבר העובר ומבקשים את התעודות. ואם יש להם החשד הקטן ביותר, מורידים לו את המכנסיים ובודקים אם הוא יהודי. אנחנו, אני חושב שברגעים האלה אני הזדקנתי. כי אנחנו ירדנו, הלכנו לפחות 50 מטר, וכל מטר היה הולכים לקראת המוות, לא הבטוח, זה בסדר, היינו כולנו מוכנים למות, אלא הולכים למוות מאוד מאוד, איך לומר, קשה, עם עינויים ועם השפלות, ומה שהסדיסטים האלה היו יכולים לעשות עם עריקים כמונו. ואנחנו הלכנו, ושוב שאל אותי, רועד שאל אותי, ליסי, מה אנחנו עושים? אני עניתי לו, זה עכשיו באמת הסוף. היה נחמד, מה אנחנו יכולים לעשות? הלכנו לקראת, עמדו בצד, אי אפשר היה לצאת, להסתובב, מי שהסתובב מיד תפסו אותו, זה היה שוד. ואז קרה הנס השלישי, כי נס אחד לא מספיק לשרוד, הנס השלישי קרה שלפניי מישהו התחיל לברוח. צעיר אחד, כנראה היה עריק מן הצבא, התחיל לברוח, והאסס רץ אחריו. ובהפסקה, בטיימאוט, כמה שניות, אנחנו בצעדים איטיים עברנו את השער והגענו להחוצה. אבל אני יכול לומר לך שאני הרגשתי ככה ש... שום דבר בעולם לא יכול להציל אותי. אם אני רואה שזה מעניין אתכם מן השקט שאתם מקשיבים. אפרים, אז... לא מכירים את הסיפור הזה, מכירים את אפרים הצוחק, הצוחק עלינו, הצוחק על עצמו. את אפרים הזה מעט מאוד מכירים. כן, אז תראו, אם אני אומר לך שזה היה מירוץ עם המוות, כן? אנחנו ידענו, אם אני לא יכול לזייף תעודות, במוקדם ובמאוחר תופסים אותנו, ואז המצאתי שיטה, היה לנו ידיד אחד, שאחר כך הוא גם הציל אותנו, שכן, שהוא לימד, הוא היה גרפיקאי, ובעזרתו אני למדתי איך לצייר חותמת באיפרון דיו. יש איפרון דיו שהוא מקבל את הצבע כשזה נעשה לך. כן. אני לא יודע אם היום עוד קיים הדבר הזה, אבל בתקופתי היה. ואיך לצייר את זה בנגטיב. על מי אתה מדבר? על איזה ש... על איזה חותמת? לא, איזה איש, על איזה איש. זה היה לנו שכן בשם, זה לא חשוב, גברוביץ, שהוא היה גוי, אני חושב במוצא גרמני, שהוא פשוט, הוא ומשפחתו עשו את ה... עשו מה? הצילו אותנו. איך? אני לא יכול לדבר על זה, כי... על זה אי אפשר לדבר, נו. טוב. זה... אני מתאר לי, אפרים, שאולי טלוויזיה... תראה, זה דבר שאי אפשר לדבר על זה. הוא הציל אותנו, הסתיר באופן אישי, וסיפק כל מיני. אני מתאר לי... אני מוכרח לומר לך שיש לי מחלה. כל פעם שאני נזכר, אני בוכה. נו, אבל, אני מבקש סליחה. אבל אתה צריך להבין את זה
הצלת אדם יהודי באותה תקופה, אם עשה זאת אדם שאין לו כל שייכות ליהדות, זה היה הדבר האציל ביותר שעושים. אפרים, אני מתאר לי שטלוויזיה בעלת יותר אמצעים הייתה שולחת את עמוס אטינגר עם צוות, עם הבמאי דן בירון, להונגריה, אולי לצלם את אותו אדם שכל כך... כבר עשינו את זה. אבל זהו, הטלוויזיה הגרמנית יש לה יותר אמצעים. פרצתי גם שם בבכי. ואולי נראה את הפגישה ביניכם, כפי שעשה את זה צוות הטלוויזיה הגרמנית, בהונגריה עם אותו מציל. אוקיי. Die Szene ist nicht gestellt. Herr Gabrowitz, ein früherer Deutscher, ist vom Wiedersehen mit dem Freund gleich überwältigt. Der kühle Kishon wehrt sich noch. Natürlich weiß er, dass die Kamera läuft. Es hilft ihm nichts. זאת הייתה הפגישה, אבל אנחנו רוצים לתת, אפרים, היבט נוסף לאותה פגישה, בצורת אורח הבא שייכנס לכאן. תתרגם אותי, טלוויזיה הישראלית אולי לא שלחה צוות לגרמניה, אבל הייתה מספיק עדיבה להביא את אותו יוסף גברוביץ' לכאן לישראל, אלינו לאולפן. עכשיו אפרים, כשהאיש יושב לידך, תאר לנו מי האיש. תסביר לו מה אתה עומד לומר. תראה, כך נראים הגיבורים. כדי שתבינו את... אחר כך, עשו טלפון לי, תומד. יופ. כן, אז כדי שתבינו את זה, באותה תקופה, לעזור ליהודים, אל תשכחו, זה היה ב-44, שאושוויץ כבר שנתיים הייתה קיימת. פירושו היה שאותו אדם וגם משפחתו הולכים למחנות השמדה ביחד עם היהודים, ללא משפט ובמקום. ולעזור ליהודים זה היה המעשה, איך לומר, המטורף ביותר, כי סיכנו את חייהם, כן? בשביל מה? בשביל לעזור לאנשים שהם כמעט לא הכירו. הוא היה שכן שלנו, ואנחנו שיחקנו פינג פונג, והיינו יודדים, ואיש שהוא התנהג כמו בן אדם, שלא יכול לסבול שאותם האנשים, שוב מתחיל לבכות, אותם אנשים שהוא היה מיועד איתם. אז עשית טוב, עכשיו אני באפקה כל התוכנית. נחזיר אותך, אפרים, אבל אתה יודע מה, אפרים? זה קשה לתאר, רבותיי, תבינו שבזה גלום כל מה שקרה אז, כן? זה זיכרונות. אני רוצה לשאול את גברוביץ' ותתרגם אותי, הסיכון שהוא לקח עליו להסתיר יהודים, הוא ידע מה צפוי לו? בהחלט. אני רוצה לשמוע את זה ממנו. כן, אז תראה, אני רוצה לומר משהו, הוא לא עזר לנו בזה ששלח לנו מכתב, כן, שהוא בא יום יום אלינו, נוסף לזאת לבוש בתור חייל או משהו כזה, הוא הביא
מזון ועזר לעשות תעודות ודברים כאלה, כן. כל דבר, חוץ מזה שאני רוצה לספר פעם אחת ממש הציל את היינו, כשגילו שאנחנו יהודים, כן. אתה רוצה שאספר? כן, אבל אני רוצה לשאול את גברוביץ'. כמו שאתה קרקטור את קדע זיברם. אם הוא יודע איזה סיכון הוא לקח על עצמו. אז קדקטור אדם יקורתה, הופמן, צ'לד, נקשה גיטרתה, לכל תותה דעוד מירו, עוד מי וסי בבוד. הוא ידע, הוא אומר, הוא ידע. כמובן, הוא אומר שידעתי את זה. הוא יכול רק לומר, הוא לא יכול היה לסבול, אני עונה במקומו, לא יכול היה לסבול שאנשים שהוא קיים איתם יחסי ידידות במשך הרבה שנים, פשוט לוקחים ומשפילים. הוא לא פתח את הדלת והסתכל. אתה רוצה, אני אשאל. תשאל. עוד פעם, איך הייתה השאלה? הלחצים שהוא עמד בהם, בכל אופן, גם לחצים ברחוב. הלחצים הפיזיים שהוא עמד להביא לכם אוכל, הוא הסתיר אתכם תקופה מסוימת במרתף. תראה, זה לא היו לחצים, היו סכנות. כן, שיספר לי עליך. אז תראה, פידי הידיין, אין משאיתם נקי קוט הוסטנקים, כמידם פילה, קוט יעקב, מיג נא משאיתם אל מיקור היון יתן הוסטנקים. דה, אז כדי תראית, אירס תדה חוד וסי בבוד. מיג מונדו מרסינתי, נמיר דקרת. יוז'י אומר, שזה לא היה אכפת לו. וזה היום נשמע כאילו איזו הצהרה גדולה, אבל באותה תקופה זאת הייתה הרגשה. לא אכפת. פיזית, כיצד הוא הסתיר אתכם? כיצד הוא ניהל את חיי היום-יום כשהוא יודע שאתם במרתף אצלו? אנחנו הסתתרנו כל הזמן, אנחנו לא יכולנו לצאת, כי אנחנו מיד היו תופסים אותנו, אם לא בגלל סיבה אחרת, אז כל, איך אומרים בעברית, ג'ניטור, שומר בית, היה סוכן של הפאשיסטים, כן? אם ראו פרצוף חדש, זה היה כבר מספיק כדי לה. אז הוא הביא כל יום מזון, וכל יום, אם היה לנו צורך בתרופה, אז צלצלנו אליו, והוא הביא את זה. האם הגרמנים, תשאל אותו אם לא חשדו בו. מרין הליגו פרנצ'נו קרונטמישה, יארי קורחתור מיורשית פרנצ'נו. כן. זה לא חשדו בו, קודם כל משום שהיה אריה סופר דופר, שנית משום שהוא היה מפקד של ההגנה האווירית של בית הרושת בסביבה, והוא שהיה שייך למין אליטה כזאת של פרמיליטריסט. יש מינדן היטן כאלת מניפול, המייסטיק סהלו בו, הגשטאפו נקבסם, וניפול יליגיטם, מדעשו. וכל שבוע היו צריכים ללכת להוטל מייסטיק, ככה הוא אחד, ולמסור דוח לגסטאפו שהיה שוכן שם בהוטל על ההתרעשויות. הוא ידע את הפחדים שלכם, הוא חש את הסכנות שלכם. אני רוצה לשמוע את זה ממנו. תראה, מה שאני אומר, הוא... הוא בדיוק, הוא אקריא תולד הולנדי. hogy vajon te tudtad, hogy milyen veszélybe vagyunk, és hogy milyen sors vár ránk? Persze, hogy tudtam. Én tisztában voltam vele. Hát voltunk olyan jóban, hát, barátságban, és emberi kötelessége volt az embernek, aki tud segítsen. Van, mert se, kimúvány se jadá, hári lóhája isbe Ungária se lójadá, aval úgy, mert se zehája, hová enosít psutá. לעזור לאנשים שהם במצב כזה. בתחקיר שערכנו לקראת התוכנית, וגם על יוסף גברוביץ' כדי למצוא אותו ולשמוע את הרקורד שלו, שיתפה פעולה איתנו אחותך, פנינו ליד ושם, לשאול אם מר גברוביץ' עומד בקריטריונים של קבלת אות של יד ושם כלא יהודי שהסתיר יהודים, ונמצא איתנו כאן סגן מנהל יד ושם, ראובן דפני, בוא שב איתנו בבקשה. שב איתנו, ראובן. ראובן דפני עצמו היה צנחן במלחמת העולם השנייה, צנח עם חנה סנש שהגיע להונגריה, ראובן היה ביוגוסלביה. ראובן, אנחנו פנינו אליך, לא קל היה לארגן בתקופה קצרה כזאת, את המבצע ראובן. לא היה יותר קשה להציל אותו, זה היה בטוח. ובכן, כאשר המחוקק
העביר את חוק יד ושם ב-1953. הוא הטיל על יד ושם בין היתר גם תפקיד למצוא את אותם הלא יהודים אשר הצילו יהודים בזמן השואה. והוא גם העמיד שני קריטריונים כדי שיקבלו את התואר של חסיד אומות עולם. הקריטריונים היו, הדבר היה צריך לעשות לא בעד בצע כסף ובסכנת נפש. כי היו גם אנשים שהצילו כביכול יהודים בעד כסף. זה היה ביזנס. לא על זה מדובר. מדובר על אלו אשר לא תפסו אותם, כמו שתפסו רבים, היו ממיתים אותם יחד עם היהודים אשר ניסו להציל אותם. כאשר קיבלנו את העדות של אחותך, ואני גם מבקש עוד לקבל ממך את העדות, ראינו שפה מקרה ברור לחלוטין. יש לנו ועדה אשר בראשה עומד השופט של בית דין עליון משה בייסקי, והקימונו במיוחד למקרים כאלו ועדות עד חוק אשר שלושה חברים נפגשו עם אחותך, קיבלנו עדות בכתב, והדבר היה ברור שזה איש אשר מגיע לו. עד כה אנחנו הכרנו בכ-7,500 אנשים. זה לא הרבה, אבל זה בכל זאת משהו. אני קורא להם גפרורים, כי גם גפרור אחת יכול להדליק אור בחושך. אלו אנשים שהדליקו אור בחושך הנוראי של השואה. אפרים, אני רוצה שתרגם לו בקצרה. אז אלגנו יוקיטן תתשם נם יהוד נם ג'ידו קפנק בזור סבא אזוק נקאי יקס אקי שלי תתקה ידו קנק ישקיט נתי תנגון אדי קסו דנזת לנצ'נא משת פריקודי אירת וסי יוטן תמינדו קטלנק נקסלטי נוגיום נקי תתש אני נוגיום נקש עכשיו אני אבקש אותך לתרגם לו. אנחנו נותנים לו קודם כל מדליה של יד ושם, אשר בין היתר כתוב גם שם בתרגום צרפתי, הנמרה הידועה שמי שמציל נפש אחת הציל כאילו הציל את כל העולם. אנחנו ניתן לו תעודה שאני אבקש שתתרגם אותה, וקבענו שמחר הוא יבוא ליד ושם וינטע עץ בסדרות חסידי אומות העולם. כמובן אפרים עוד לא יודע. תדמיין את זה. זאת לתעודה שבישיבתה מיום למד סיוון תשמ"ט החליטה הוועדה לציון חסידי אומות העולם שליד רשות הזיכרון יד ושם על יסוד עדויות שהובאו לפניה לתת כבוד ויוקר ליוסף גברוביץ' על אשר בשנות השואה באירופה שם נפשו בכפו להצלת יהודים נרדפים מידי רודפיהם ולהעניק לו את המדליה לחסידי אומות העולם ולהרשות לו לנטוע עץ בשמו בסדרות חסידי אומות העולם על הר זיכרון בירושלים. שתי חתימות. אני יודע שאין פיצוי, לא כספי ולא בשום דבר, על החיים שנתן לכם אדם כשהבאנו אותו לכאן, יוסף גרבוביץ', אבל מה זה בשבילו לבוא היום לארץ? מה זה בשבילך שהוא פה? בשבילי השמחה המיוחדת, כן? ואני מאוד מודה לך על זה, שהוא קיבל את התואר הזה. כאילו אני קיבלתי. תשמע. אז מוניח, כן, אז כדי קטולת עוד מי אני איזה שבועות נקד, מושתי דיון, יסגי, ילזן ריסט ואני איזה נגמונדו. נגמונדו, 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 נג
הוא אומר שזה היה בראש ובראשונה הפתעה הכי גדולה שהייתה אפשרית. פתאום מזמינים אותו, אני לא יודע, אתה עשית את זה, מזמינים אותו לבוא לישראל, פתאום איזה טקס או משהו. אני חושב שזו השמחה של כולנו, של הטלוויזיה הישראלית והקהל שנוכח כאן לארח את מר גברוביץ'. תודה רבה לך. אני לא יודע איך אומרים זה בהונגרית. שלום, שלום.